אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור שתכננתי אותו לפחות לשעה, אבל בגלל שטיפה, יש לנו טיפה פחות מהשעה הזאת, אני אשתדל להכניס את כל השעה כדי לא לפספס שום קוביה ב-45 דקות שיש לנו, ועל מה אני מדבר. ברוך השם, בשבת האחרונה שעברנו בשחרית, אנחנו הוצאנו את ספר התורה הקדוש שכולם סוגדים לו, וזאת התורה שכולנו אוהבים אותה, והוצאנו ואלינו כהן לוי ישראל ועוד את היתר, וקראנו בעצם מפרשת שלח לך, שבעצם בפרשה הזאת עיקר הדברים זה חטא המרגלים שהוציאו דיבה על הארץ, הוציאו דיבתם על הארץ. אז פעם אחת כתוב בצד החיובי והארץ שהיא טובה מאוד מאוד, ובצד השלילי כתוב את העניין שהוציאו דיבתם על הארץ, שנאמר ארץ אוכלת יושביה. חזרנו אחרי הסעודה הזאת, שהיינו בתפילה, וחזרנו לסעודה, אנחנו הגענו למנחה, ממש מיד אחרי, אנחנו במנחה מוציאים ספר תורה. ובספר תורה שהוצאנו במנחה, העלינו כהן לוי וישראל, ושם קראנו מתוך פרשת קורח, שאומר הרב שמולביץ' שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן את תורתו, הוא נתן הכל בסדר מדויק, שלא יהיה לך שום שאלה, לא יהיה לך שום דבר של איזה חוסר הבנה. זה לצד זה עשה השם, וזה כנגד זה עשה השם, וגם שנתן פרשיות בשבוע, נתן אותם זה סמוכה, זו סמוכה לזו, ולא בכדי. לצורך העניין אני אתן רק דוגמה כדי באמת להספיק הכל. בפרשת כי תצא, שקראנו בשחרית לפני כמה חודשים, שהגענו למנחה קראנו פרשת כי תבוא. זאת אומרת שאתה רואה שהפרשיות לא בכדי הן סמוכות זה לזו. על מה אני מדבר? בפרשת כי תצא, בפרשת כי תבוא, אומר הקדוש ברוך הוא שניהם יחדיו. למה זה בא אחרי זה? פשיטה, כי לאן שתצא ככה תבוא. אם אדם יוצא לבר, הוא יחזור מסלול. אם אדם יוצא עם אישה רעה, או עם חברה רעה, או עם חבר רע, הוא יחזור מושפר לרע. ואם הוא יוצא עכשיו, הולך לחוף הים לעומקים, אז ספק אם הוא יחזור בריא ושלם. למה לאן שתצא? ככה תבוא. אם אדם יוצא לשיעור תורה, הוא יחזור יותר מוסרי. אם הוא יוצא עם חבר טוב, הוא יחזור הרבה יותר טוב בחיים. זאת אומרת, לאן שתצא? ככה תבוא. בפרשה הזו שעברנו אותה עכשיו, שבת ומנחה, אנחנו רואים גם שיש פרשייה סמוכה זה לזו. מה הפרשייה שסמוכה זו לזו? הוצאת שם רע, הוצאת דיבה, מיד שדיברו על הארץ, מה קרה פרשה של קורח? מחלוקת. איך מגיעה מחלוקת? מלשון הרע. ומה התוצאה של זה? ותבלה הארץ, פתחה הארץ את פיה ובלה אותם. מפה אתה לומד מושג יהודי גדול, יסוד גדול של כל היהדות, שמי שאחרי השיעור הזה יפספס את זה, חבל שהוא בכלל הגיע לשיעור. חבל שהוא בכלל נכנס לכאן. אתם יודעים מה? אני אדון אותו לקו זכות, שהוא בא לשמוע דברי תורה, הוא היה במקום של קדושה, הוא היה פה בבית מקדש מעט, הוא היה פה במקום הקדוש הזה, אז הוא לא שמע שעה לשון הרע, הוא לא שמע שעה שטויות והבלים, אני באמת דן אותו לקו זכות, הוא בא וישב במקום של אורה ותורה, ססון ועיקר. אבל העיקר של השיעור לצאת מפה עם הנקודה החשובה הזאת. רבותיי, אומרים רבותינו בספרי הקבלה, כן? כל הגאונים, היגאון, לא נכנס לשמות הגאונים, לפני 1,000 שנה אומרים, הקדושים אומרים דבר שהוא פלא. אומרים, שים לב, אתה מדבר על משהו, והמשהו הזה מחר בולע אותך. אתה הוצאת לשון הרע, והלשון הרע הוא מה שגומר אותך. זאת אומרת, אתה רואה שאתה בבוקר רק מדבר, אתה מוציא דיבה, אתה אחר כך בצהריים כבר נבלע, ואז בעצם אתה בתוך החושך. אומרים רבותינו, למה הדבר דומה? הדבר דומה לפה של האדם. הלשון זה כמו הגוף. אחרי שאדם יורד לאדמה, כן, אוכלים אותו תולעים, רימה ותולעה, נחשים,
כן, רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, אומר את הגמרא, אומר העין יעקב, שראו חכמים על גג ביתו, תחת השמש, שהייתה גופתו שלמה. לא קלה גופו, לא נרכב גופו. כלום לא קרה, גופה שלמה, יושבת אלעד אהוב שלי, מתחת לשמש, לא קרה לה כלום. אבל אמרו חכמים, מיד ראה חכם אחד, תולעת יוצאת מתוך אוזנו. הייתה תולעת קטנה שלא אכלה אותו, לא הרכיבה אותו, רק יצא לו מאוזן. אמרו חכמים, רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, בן של רשב"י, תולעת יוצאת מאוזנו, מה היה חטאו? אומרת הגמרא, מאוזנו יצאה תולעת, שלא הרכיבה, אך יצא מאוזנו, על שפעם אחת שמע אבק לשון הרע. ואנחנו שכל היום שומעים ומדברים לשון הרע, מה יהיה הדין שלנו? אומר ראשית חוכמה, רבי אליהו דוידא שהקדוש אומר, אומר אדם בקבר היה כלא היה, כאילו הוא לא היה, רק מהעצם אחד, העצם האחת הזו, שהיא עצם מלוס שנשארת לנצח, שממנה יהיה תחיית המתים, ולא ניכנס עכשיו לכל העניין של הסוד של זה, היא נשארת, אבל כאילו ולא, זה עצם, אז מה, לא נשאר כלום מהאדם? גם הלשון, לא נשאר, מה יש בלשון? יש הכל חוץ מעצם, אין עצם. זאת אומרת שהאדם, הבן אדם, מה זה הבן אדם? זה כמו הלשון. איפה הלשון נמצאת? בתוך החושך. קבורה בפה. מה קורה לה שהיא יוצאת? מסכנת את חייו של האדם. אומרים רבותינו, איך? אומרים לשון, תקשיבו, זה סוד גדול. לשון זה כמו בן אדם. זה נמצא בפנים. מה קורה לבן אדם שהוא נקבר בקבר? במה עוטפים אותו ביום המיטה? תכריכים, באיזה צבע? מה יש לנו שסוגר, עוטף את הלשון? שיניים. גדול המלבין שיניו ממשקה או חלב. מה צבע השיניים? לבן. מה סוגר על התכריכים בקבר? אדמה. איפה שמים אודם מלשון אדמה, אודם על השפתיים, שהם בצבע החול, שסוגר את האדם בתוך הקבר. מפה אתה למד שמי שמוציא דיבה ומדבר לשון הרע, הוא בעצם קובר את עצמו, את בניו ובנותיו, שנאמר, לא רק קורח נקבר באדמה ונבלע, אלא קורח ועדתו, וכל בניו ובנותיו, וכל מי שהיה מסביבו, אפילו תינוק בן יומו, שלא חטא מעולם. אנשים חושבים שלדבר לשון הרע, אהובים שלי, זה צחוק. אנשים חושבים, ואני אומר לכם, כולנו נופלים בזה. השיעור הזה לא כדי לצאת מישהו פה צדיק יותר, חוטא פחות, או לא חוטא בכלל, לא, כולנו נופלים בזה. המטרה אחרי השיעור שלי, שאני אפסיק לבוא לסוכות אבלים של הורים קוברים ילדים. ואני אומר לכם, ככה אומרים רבותינו, כשקורה את הרעה בביתו של האדם, לא יתלה הרעה במקרה שקרה לו. זה כפירה. עכשיו קורה לך רעה בבית, חס ושלום. אל תגיד הרעה הזאת קרה, כי אני לא שמתי את השעון בזמן. אני לא אמרתי לילד לפני זה מה לעשות, אני לא הדרכתי אותו, אז הוא לא ידע. נתפירה. אני עכשיו קרה מה שקרה בדרך, יאללה. לא אמרתי לו תדליק וייז. הוא לא הדליק וייז, נסע מהדרך, הדרך ידעתי, זה ככה, הדרך היא מסוכנת. כפירה. קרתה צרתו בביתו של האדם, לא יאמר מקרה זה. זה אתה כופר. אלא יאמר, השם אני. שכך קרה בתוך ביתי, שבאבון אחד חמור נפלתי. יש אבון אחד חמור שנפלתי. והוא ודאי שקברתי בני אדם, בעודם חיים עם לשוני. יש אבון אחד שעשית. אתה גרמת למישהו להצטער עם הלשון שלך. באבון זה אומרת התורה, קרה לך אסון שקרה לך בביתך. ואם לא יאמין בכך ידע, שבגדר כופרו, ואינו מאמין במלכותו יתברך, ואומר מקרה שזה דרכם של כופרים. מה זה מקרה? מה זה אולי דליק וייז? מה זה ככה זה קרה? לא נהנשתי בגלל, זה... אתה יודע, לא שילמתי בזמן, אז לא. אתה נהנשת בגלל שאתה מדבר לשון הרע. בגלל שאתה מכפיש כל היום אנשים. בגלל שאתה גומר לאחרים את החיים. אתה כל היום מדבר רעה ושרה על אחרים. אתה לא סותם את הפה שלך.
אתה לא בודק, מותר להגיד, צריך להגיד, למה להגיד, ביררת, יש לך רב, היום סליחה שאני אומר לכם את זה. סליחה שאני אומר לכם את זה מכאב, מדם ליבי. היום גם לבחור רב, או שיהיה לך רב, זה זכות גדולה אם יש לך רב טוב. תאמינו לי. היום שאדם זכה שיש לו רב טוב, זה מתנה הכי גדולה. עשה לך רב, קנה לך חבר, עשה לך רב, הסתלק מן הספק. אם הרב שלך מכניס לך לספקות, אם הרב שלך מכניס לך לבלבולים, אם הרב שלך גומר לך את החיים, אם הרב שלך מבלבל לך את היוצרות, אם הרב שלך כופה עליך כל מיני כפייה דתית כזו או אחרת, אם הרב שלך הוא זה בעצם שהורס לך את הבית, אם הרב שלך יכול למנוע ממך להתחתן עם האישה הכי צדיקה ואתה הכי צדיק, אז איזה רב זה? אומרת הגמרא, כמה אדם צריך להתפלל שיהיה לו מישהו מדריך, מורה דרך. תראו, בשולחן ערוך, מרן הבית יוסף, חושן משפט, הלכות דיינות. תראו כמה תנאים צריך להיות לדיין. כמה תנאים צריכים להיות לדיין. מי פסול, מי לא פסול. אם הוא אוהב אותך, אם הוא פסול לעדות או לא. אם הוא שונא אותך, אם הוא פסול, ודאי שכן. כן, פסול לעדות או לא. באיזה שעה מותר לדון, באיזה שעה אסור לדון. תראו, היום בן אדם יושב עם איזה תלמיד או תלמידה שלו, אני לא יודע מה, ומתוך, ככה, זה לא בשבילך. מה זה לא בשבילך? איך אתה יכול לקחת על עצמך כזה דין קשה, דיני נפשות? יש עכשיו בחור בגללך, רוצה להתאבד, כי ביטלת לו חתונה. כי הלכת, לכלכת על מישהו שקשה, איך אתה עושה דבר כזה? איך? אני הקטן שבקטנים, אני יעיד על כל רבותיי שאני מתייעץ איתם ודומד איתם. אני, יש דבר שאני לא 100% בטוח בו. אני עושה טלפון, זמין לי תמיד, הרב יוסף בלנרו. לא ענה לי, לא בטוח, מחכה עוד שבוע, לא לוקח על הכתפיים שלי. אתה יכול לקחת במילה אחת, גורל שלם של בן אדם. בן אדם יכול לתלות את עצמו, על שאמרת מילה אחת לא במקום, למישהו קרוב אליו או לא בעצמו. איפה הטיפת מצפון היהודי? איפה הלב היהודי? מה אתה חושב? שכל היום לשבת ללמוד תורה זה עיקר? לקיים אותה זה עיקר. מה זה שווה? אתה מניח תפילין, שומר שבת ויורק לאנשים בפנים. מה זה שווה? מי צריך את התורה הזאת אם ככה אתה נוהג בה? אתה נכנס לחנות תבלינים. מזהים אותך. כי אין כובע, מכבדים אותך, ברוך השם, עם ישראל מכבד רבנן. זה לא האיחס האלה שלא מכבדים רבנן. עם ישראל בטבע שלו מכבד רבנים. אבא שלי אדם לא שומר שבת כהלכתה. הוא רואה מישהו עם כובע וז'קט וזקן, גם אם הוא חס שלום מעשן, הוא יסגור את הסיגריה בפה או ביד מהכבוד שיש לו. נכון, הוא לא שומר, יש לו כבוד. עם ישראל מכבדים רבנן, אומרת הגמרא. הרחוק שברחוק, מכבדים רבנן. אני מסתכל על דברים היום ואני אומר, אתה נכנס עם כובע, עם זקן, לאיזה חנות? מכבדים אותך, בין מכירים אותך, בין לא מכירים אותך, עושים לך כבוד מהמעמד שלך, בקט בוגדים בגדו, הבקט בגד בך מי אתה, אז מחזיקים ממך איזה גברה רבה, איזה מרה דעתרה, מחזיקים ממך מישהו. לא, קח את זה מתנה רבנו. אז חס ושלום. אתה צריך לשלם על זה, לשלם יותר. לא, רבנו, טוב, אוי ואבוי, מי שמנצל את המעמד התורני שלו בשביל לגרוע פרנסתם של ישראל, הוא רשע מרושע. ההפך, עשו לך הנחה, ברוך השם, הורידו לך טיפה, ברוך השם, בסדר. זה מותר, כיבדו אותך. אבל אני אומר לך כך, אל תשלם. עם ישראל היום, הפרנסה שלו דחוקה. עם ישראל היום בבעיית פרנסה קשה. אז אתה עכשיו עם הכובע שלך והזקן שלך והמעמד שלך, אתה מנצל את זה שאתה איזה מישהו שההפך, בן תורה אמיתי, צריך להשאיר גם טיפ. זאת דרכה של תורה, מכילה מכם, אשדוד. אתמול הייתי בהר חומה, נכנסתי לבחור מתוק. אמרתי לו, אני תביא לי מנגו יבש, לא מסוכר, שתי קופסאות. אמר לי, רבנו, כך זה כבר שולם. אמרתי לו, חס ושלום. הבאתי לו 50, אמר לי, יותר מדי. אמרתי, אז תשאיר טיפ. לא, מה זה? אמרתי לו, אם בא לך מישהו עם כובע וזקן ומנצל אותך בגלל המעמד שלו, דע לך שהוא נוכל עם זקן. לא ככה לימדה אותנו תורה.
לא, הוא היה בהלם, מה, רבנו זה אמיתי? אמרתי לו, מה זה אמיתי? ככה אני נוהג, זה שאתה יכול לכבד אותי, ואתה, אפשר שנשב ביחד נוכל ותזמין אותי שאני אותך, זה משהו אחר. זה הפרנסה שלך, צדיק. אני אבוא למקום שלך, ואני אקח לך אוכל, יעני בחווה, מה אני, עבריין? מי שמתנהג ככה הוא עבריין. גם אם הוא לא מלווה בריבית, הוא עבריין. גם אם למד תורה בכולל, והוא ככה מתנהג, הוא עבריין. תורה זה סבר פנים יפות, אהובים שלי. תורה זה סבר פנים יפות. תורה זה ענווה. תורה זה פשטות. תורה זה... אתה צריך... אך, לפעמים אני אומר, אנשים, זכו לשבת עם בני תורה אמיתיים. ראו התנהגות שלהם. ראו מה זה תורה. אני זכיתי לשמש אנשים גדולים. ראיתי מה זה... מה זה שימוש... ראיתי מה זה תלמידי חכמים. ראיתי איך הם מתנהגים למלצרים, למלצריות. ראיתי. בן תורה, זקן, אמיתי אבל. כל... השתבח שמו לעד. לא משחק אותה ככה למלצרית. לא, לא. תחליפו לי שיהיה פה מלצר. יא סוטה. זה אחרי אגב דוחף ידיים לילדים. לא, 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 לא. מלצר, מלצר. למה אין לך אישה? מה אתה משחק אותה? ההפך, סבר פנים יפות, מי אמר שצריך להסתכל עליה? אבל אפשר להגיד לה תודה, להביא לה טיפ יפה, איזה קידוש השם זה? איזה קידוש השם זה? משחקים אותה צדיקים, אני לא מסתכל, אל תסתכל, אמן, הלוואי לא תסתכל. אבל אל תשחק אותה עיוור, בסוף תהיה עיוור באמת. המשחקים האלה מזמן כבר אני לא אוכל אותם. כמה צריך להיזהר? כמה אדם צריך להתפלל פה, אבא, זכה אותי לרב של אמת, זכה אותי לאדם שיש בו יראת שמיים, אבא, זכה אותי לאדם שיש בו מידות טובות. אבא, תרחיק אותי מכל הרע, בנים האלה, מכל האנשים הרעים שבדורנו, שיש כאלה. אנשים היום נהיו רעים, רעים נהיו. רעים. בא לי בחור בנתניה, הייתי שלשום אצל רבי עמוס הקדוש, בא לי איזה בחור בנתניה, אומר לי, הרב, יש מישהי שעשתה לי רע, ועושה לי רע, ואפילו בגדה בי וזה, ואני אוהב אותה. אמרתי לו, זה הדור שלנו, אוהבים רק את הזבל הזה. רק את המיץ, את הפח, השפעה אנחנו אוהבים. אבל משהו טוב לא רוצים. אני נפגש עם הורים, אני אומר, למה אתם לא רוצים אותו? למה? הוא כולו, שתבח שמך לעד, איזה מתוק הוא. לא, יש בחור אחר שאנחנו רוצים אותו. למה? זה בחור טוב. לא, טוב לא רוצים. היום טוב לא רוצים, רע רוצים. ולרע הם קוראים הכי טוב בחיים. כמה אדם צריך לזהר בלשונו? כולנו נופלים בזה. המטרה של השיעור היום פה, שנפסיק ליפול בזה, שלא ניפול בזה. לפני שאתה פותח את הפה שלך, תיזהר, תשתוק. לא, היום באים שואלים אותי שאלה על איזה מישהו, מה אתה אומר על פלוני? רוצה להגיד לו את האמת, אני יודע שהוא נוכל. זה... אני יודע שזה נוכל, זה אני יודע, זה יימח שמו. אני יודע, זה השם ירחם, ואני שותק, למה? אתה לא יודע מי מקליט אותך, מי, מה יאללה, אני אפרש, אימאלה. כמה אנשים היום גמרו אנשים בפה. מתקשרת אישה לאיזה מישהו רב. אומרת לו, בעלי, ככה וככה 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 עשה לי. וואי, וואי, איזה רשע הוא. את לא צריכה כמו. תמשיכי הלאה. באים שואלים אותו, תגיד לי, שמעת על פלוני וזה ופלוני, תאמרו, מה קרה לך? רשע, מה הוא עשה לאשתו? לא עוברים חודשיים, שלוש. זה מגיע בסוף לבחור הזה שדיברו עליו, הוא מתקשר לרב, אומר לו, שלום, מה שלומכם? בסדר. אני פלוני אלמוני, אני הבעל של פלונית. כן. אומר לו, תגיד, יש לי שאלה, אתה שמעתי שאתה מלכלך עליי בכל מקום. לא, אני לא מלכלך, הוא אומר, מה פתאום? נראה, אתה מלכלך, מלכלך. אני לא יודע מה היא סיפרה לך, אבל דע לך. קודם כל, לא שמעת שני צדדים. שתיים, שמעת רק צד אחד. ושניהם אותו דבר. שלוש, אם אני אספר לך את האמת, תגלה שההפך הוא הנכון. איך הכפשת ככה את השם שלי? לא, תראה, אני מתנצל, הייתה אי הבנה. נו, והתנצלת, ומה? אבל בינתיים 10,000, 200,000 איש ששמעו ממך,
את מה שאמרת עליו, לך תשיג אותם עכשיו ותגיד להם, אני חוזר בי, נצאת תקלה תחת ידי, אני מתנצל. אומרת התורה, היה קודש קודשים, קראו אותו מרן החפץ חיים. רבי ישראל הכהן מרדין, הוא היה קודש קודשים. ויום אחד, בעיירה בירדין, היה אדם קיבל מכות. אבל מה זה מכות? פרנסתו התמעטה, עד שכבר הייתה חולשתו בגופו, שלא יכל לפרנס משפחתו, וקיבל מכה ולא התעורר, כמו שנאמר פה בספר. אמר מקרה, אין קשר, אני צדיק, אני בסדר. וככה הבת שלו נפגע, והבן שלו נפגע, ואשתו נפטרה, וכל המכות הוא קיבל, לא הבין, עד שבסוף אמרו לו, אתה דיברת על איזה צדיק. אמר, אני דיברתי על צדיק? איזה צדיק דיברתי? הוא אומר, יש צדיק אחד פה, שכנראה אתה דיברת על צדיק. אמר, היחיד שדיברתי עליו זה התמה מתומה, ישראל הכהן מרדין הזה. אמר לו, מה? אמר לו, זה התמה מתומה הזה, התמה הזה, התמה ישראל מרדין הזה, ישראל הכהן? איזה כהן זה, זה ישראל הזה? לא ישראל ולא ישראל ולא כהן, תמה. אמר לו, איך אתה אומר ככה? קודש קודשים, הרב החפץ חיים. אמר, זה אוסף כספים, לוקח לה. אמר לו, חס ושלום, אל תגיד ככה. הרב ישראל הכהן מרדין, החפץ חיים, אסף כספים, להוציא את הספר שלו, משנה ברורה. 30 שנה כתב את הספר. הוכיחו אותו, הוכיחו אותו, התחיל, לא התעורר. בבוקר הבן שלו לא קם. מיד אומר, אומרים רבותינו, מיד, השכיל, איך, פרו, מתי נכנע? באיזה מכה? ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, מתי נכנע פרו? במכת בכורות, מכה עשירית. אומרת הגמרא, לפעמים שמים עליך יד, ועוד 4 אצבעות, אתה לא נרגע, אבל עם את 2 הידיים, שזה 10 אצבעות, אז אתה תירגע. 10 אצבעות אתה תירגע. הקדוש ברוך הוא שם על פרו 2 ידיים. פרו נרגע. אבל כבר זה איבד. הלך למרן החפץ חיים, אמר לו, רבנו, אני עובר ככה וככה וככה וככה, ויכול להיות אולי רבנו שזה בגלל שדיברתי עליך. אמר לו, ודאי שכן. אמר לו, אז איך אני מתקן את זה? אמר לו, תביא לי דף ועט, אני אגיד לך מה לעשות, תעשה. אמר לו, וזה יסולח לי. אמר לו, נראה, אם ירצה השם, תביא דף ועט. אומרים רבותינו, הביא דף ועט, אמר לו, תתחיל לכתוב. מה? אני פלוני בן פלונית, דיברתי רעה והוצאתי דיבה והכפשה ולשון הרע ותתתה ותתתה. תראו אורחות צדיקים מה כותב, שער ה-25, שער לשון הרע. כותב אורחות צדיקים, לשון הרע מהו? המספר בגנותו של חברו, מספר בגנות חברו, אף על פי שאומר אמת. אבל האומר שקר נקרא מוציא שם רע. מה זה לשון הרע? לשון הרע זה סתם דוגמה עכשיו, פלונית בגדה בבעלה, ואתה הולך אומר, זה אמת, יש עדויות, הכל, הכל, היא גם מודה, היא אומרת, בגעתי בעלי. ואתה הולך אומר לפלוני, פלונית בגדה בבעלה, זה לשון הרע. למה? היית עם חס ושלום, זה היה קורה לבת שלך, היית רוצה, והיא עשתה את זה, אתה מתבייש בזה, היית רוצה שמישהו בחוץ יגיד למישהו, הבת של פלוני בגדה בבעיה? לא היית רוצה. למה? כי זה הבת שלך. אבל זה אמת רבנו. אבל זה לשון הרע. כל השיעור הזה שדיברתי שקוברים ילדים ונקברים, זה לא על שקר. זה לא על ששיקרת. זה שאמרת אמת. כי אמת זה לשון הרע. אם שיקרת, או, זה כבר משהו אחר. שקר זה נקרא מוציא שם רע. מי זה בעל לשון הרע? בעל לשון הרע זה שיושב ואומר, כך וכך עשה פלוני, כך וכך היו אבותיו, כך וכך שמעתי עליו. מה זה לשון הרע? לשון הרע זה אתה אומר את האמת, אתה סתם יושב ודבר על אנשים, שעמם לך. זה לשון הרע, על זה נקבר עם ילדים, על זה יש לך צרות בבית, על זה ילדים לא חוזרים, על זה ילדים חוזרים חולים, על זה יש לך בעיות, צרות, כלכלה, הכל, זה לשון הרע, זה אמת. לא, אני מצטער, הרב, אני מצטער, לא, טוב שאמרת, לא ידעתי. מה זה לא ידעתי? אז כבר דיברת. אתה כבר הרסת. אתה כבר פגמת. הוצאת שם רע עליי. לא רק לשון הרע, הוצאת לי שם רע. הרי מה שאמרת זה לא נכון.
אתה עוד קורא לעצמך דיין? אתה בן תורה? אתה בא בן עוולה, אתה מחבל! מי יתיר לך? אתה בדקת עם הצד השני? מישהו אמר לך בכלל לדבר? מי אתה, איזה מן דאמר? מי אתה בכלל? שמעת צד אחד ואתה שופט? שמעת צד אחד ואתה פוסק? שמעת צד אחד וזהו? ראית סרטון ומהסרטון אתה הבנת הכל? מישהו פעם, אתם יודעים? דיברתי פעם על על חרדים. איזה חרדים? לא על החרדים האמיתיים, על החרדים המזויפים. אמרתי שחרדי זה לא שחור לבן, חרדי זה מידות טובות. חרדי זה ערכים, דרך ארץ, מוסר. אמרתי, ואם הם לומדים בכולל, ומלכלכים על כולל אחר, ומשפילים אנשים אחרים כי הם לומדים סוגיות שונות, ויש להם סדר שונה, ואצלהם ההנהגה היא שונה, אז על זה הם צוחקים על ההנהגה השנייה. כולל יורד על כולל? אמרתי, מה זה קופים? ככה לא מתנהגים? 70 פנים לתורה? אני אחד שלומד בכולל, אני אחד שמחזיק באברכים, אני אחד שלומד עם אברכים, אני אברך. אז לקחו שעה וחצי שלי, שעה ולא יודע כמה, עשו שתי דקות סרטון, שכאילו אני אומר שחרדים הם קופים, ואברכים הם קופים. ויש איזה אחד שראה את הסרטון הזה, ומה אמר? זהו, רונן שאולוף פסול, אסור להכניס אותו לבית הכנסת. הוא האמין לזה. זה אחד פסול לעדות. זה אחד שאסור לו לדבר דברי תורה ברבים. מה, אתה מסרטון אתה מסיק מסקנה? מסרטון שבשתי דקות יש 35-40 חיתוכים? ככה פוסקים? בן תורה אמיתי, מרים טלפון. תראה, אל תקרא לי כבוד הרב, בסדר? אני לא הרב ביניהם, הכל בסדר. העיקר, אני רונן. אני רונן, נולדתי רונן, אני אמות. שלום רונן, תשמע, אתה עוסק בזיכוי הרבים כבר 10 שנים. ברוך השם, אנחנו מאוד מקנים בך, מחפשים שטיפול. רק בוא נתן לנו רק לדעת. כן, השתבח שם הולד, אנחנו מתים שטיפול, אנחנו מתפללים בכל שטיפול. אנחנו מתים שתתרסק, אנחנו לא יודעים איך 10 שנים הגעת לאן שהגעת, אנחנו עדיין ב... לא... בוא, אני אקצר לך, הלוואי ומה שאמרת נכון. זה נכון שדיברת שחרדים הם קופים ואברכים הם קופיקו? ואז אני אמור להגיד לך, או, כן, דיברתי, ואז תעשה מה שאתה מבין, כי אימתת איתי, או שאני אגיד לך, כן, ואני מתנצל, ואני מצטער שאמרתי, או שאני אומר לך, לא, בחיים לא. איך יכול להיות שאני מחזיק אברכים, אני שולח אנשים להיות אברכים, אני תומך באברכים, אני אברך בעצמי, הוצאו דבריי מהקשרם, ואז מה עשית? הצלת גם אותי, את עצמך, ואת כל הסביב לך, וגם את הילדים שלך. ככה מתנהג בן תורה אמיתי. הוא בודק. שמוע בן אחיכם, ושפטתם צדק. לא, אבל את זה לא. לא, חיכינו שהוא יעשה כאילו טעות, ובוא נפרק אותו. למה? הוא מפריע לנו בעין. מאיפה הוא צץ לנו? הקינה גומרת אנשים. לשון הרע היום אין לו עצם. רבותינו אומרים לשון גרוע מסכין. מה שהלשון חותך, סכין לא חותך. מה שהלשון עושה, רובה לא עושה. לא צריך להביא שכיר חרב. לא צריך להביא איזה מישהו שנשלם לו כסף שיפרק. רבנו, לא צריך להסתכן עם עורך דין ובתי משפט ובצוהר. לא צריך. אל תוציא סכין, אל תוציא אקדח אהוב שלי. תוציא את הלשון מהפה וגמרת אותו. אבל כמה שזה נראה לנו זול יותר, זה הכי יקר בתורה. והחפץ חיים אומר לו, תכתוב שאתה אמרת ואתה מתנצל וכו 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 וכו, והוא כתב. אחרי שהוא כתב 12 דפים שהמרן החפץ חיים ישב איתו 4 שעות, אמר לו, עכשיו סיימנו? אמרנו, סיימנו. אז רבנו מוכה לי, הכל יחזור לקדמותו, סוף סוף יהיה לי נחת בבית רבנו. אמר לו, עוד לא סיימנו. אמר לו, מה עכשיו רבנו? אמר לו, עכשיו כבודו ייקח את הדפים, ויחתוך אותם לחתיכות קטנות, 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 שמי שמחר ימצא את הפאזל לא יחבר את זה. בסדר? אמר לו, והרב ימחה לי. אמר לו, תחתוך צדיק שני. הוא התחיל לחתוך, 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 לחתוך. אמר לו, אם אפשר יותר דק, כדי שגם האותיות, אות אחת לא תהיה מחוברת, אתה יודע, שהרש. הוא חותך, חותך, ממש מגריסה, השתבר שמו לעד קנה, גורס של ברדר. והוא גורס וגורס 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 ואסף ערימה. אמר לו רבנו, אמר לו זה נראה בסדר. יופי, רבנו מוכן. אמר רבנו לא סיים. אמר לו מה, אז מה רבנו,
כתבתי את כל העוונות, כתבתי, התוודעתי, מה אמרת לי? תכתוב, תעשה תשובה, עשיתי תשובה. אמר לו, תעשה וידוי, חרטה, קבלה לעתיד, עזיבת החטא. כל מה אמרת רבנו עשיתי, מה עוד? אמר לו, עכשיו קח את כל הערימה ותלך תזרוק מהחלון. אמר לו, רבנו, הבנתי אותך. רבנו, הבנתי. רבנו הביא לי וידוי, חרטה, קבלה לעתיד, ואז כאילו לזרוק את זה, ואז זה נזרק, כאילו עוונותיי נזרקו, וככה זה ילך ברוח. אמר לו, תעשה את זה, אמר לו. הבנתי, רבנו אני אעשה, עלה לחלון, אמר לו, לא, מה החלון הזה, תעלה לקומה השנייה שלי, שם יש יותר אוויר, ככה זה יעוף יותר חזק, ותעשה ככה, ותגיד, הרי אני בא להשליך, את הרע מקרבי, שתבח שמולד, כן? והוא לוקח את זה, והוא משליך את זה חזק, והוא אומר לו, עושה זה ככה, עושה לו, רבנו, השלחתי הכל. אמר לו, יופי, אתה רגוע? אמר לו, כן, רבנו מחו לי, אמר לו, בתנאי. אמר לו, מה התנאי? אמר לו, שתחכה כמה דקות, לא ימים, כמו שחיכית מהזמן שדיברת עליי עד שבאת אליי, יותר קצר, תחכה כמה דקות. אמר לו, למה? אמר לו, אני אמחל לך בתנאי אחד אחרון, וזה יהיה התנאי היחיד, מה? שתאסוף את כל מה שקראת ותביא לי את זה לפה. ואם יהיה חתיכה אחת בחוץ, לא מחול. אמר לו, איך אני אעשה את זה, רבנו? אני לא יכול לאסוף, תראה איזה רוח, רבנו! אומר לו ככה לשון הרע שלך, זה אף לכל המקומות, זה הגיע לכל המקומות, לך תאסוף את זה עכשיו. לא, אני מתנצל, אני חוזר בי, אני מושך את דבריי. אתה כבר הרסת, אתה כבר פגמת, אתה כבר שברת, אתה לכלכת, אתה גמרת, אתה שפכת את דמו, הוצאת עליו לשון הרע, איך אין לך בושה? הרי אתה מקורח. מי זה היה קורח? חכם יותר מכל הדיינים בארץ. היה קודש קודשים, נושא אהרון. היום אדם יעמוד 1,000 קילומטר מהארון, יישרף מהקדושה שהייתה בארון. אתה יודע מה זה ארון הקודש? וקורח היה נושא אהרון. וקורח נבלע באדמה, למה? כי קורח נפל בלשון הרע. הוציא דיבה. הלך אמר משה רבנו, הלך עם אשת איש. מרוב השנאה, מרוב הקינה, מרוב שאני רוצה להיות במקומך, אני רוצה להיות אתה, אני לא יכול להיות שם כי אתה שם, השם אוהב אותך, אתה איש האלוקים, למה לא אני? למה לא אני? למה לא אני? אז אני אפרק אותך ואני אהיה במקומך. משה שותק, אומר השם, השם אתה תעשה, אני מתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. בסוף משה איש האלוקים. הענב מכל האדם על פני האדמה. וקורח מתחת לאדמה עמוק. קנאי שכמוך. אמרו רבותינו, זיכרונם לברכה, ככה אומרת הגמרא, מסכת ערכין ט"ו עמוד ב', כל המספר לשון הרע כאילו כפר בעיקר. רבותיי, שמעתם? מי שמספר לשון הרע כופר בתורה. אין לו חלק באלוקי ישראל, אין לו חלק לעולם הבא. אתה בפה שלך הרסת אנשים. אתה בפה שלך גרמת לאדם לאבד את העבודה. אתה בפה שלך עשית סכסוך בן זוג שהיה צריך להתחתן. אתה בפה שלך הרסת משפחה. אתה בפה שלך גרמת לפיטורים של מישהו. אתה בפה שלך עשית כזאת רעה, שאין רעה כתובה בכל התורה, מלבד עין הרע ולשון הרע. אומרת הגמרא, אבל עין יש שתיים, שני עיניים. שתי עיניים יש, לשון יש אחת. למה? כי יש גם עין טובה. יש עין רעה, ויש גם עין טובה. אבל אם יש לשון הרע, אתה גמור. בעין יש לך עוד מה שיכול לחסות על העין השנייה. בלשון, יש רק אחת. ולשון אחת רעה, היא הרעה הכי גדולה בחיי האדם. רבותיי, אני בסך הכל רוצה דבר אחד. תמנעו אסונות בבית שלכם. אל תגידו, לי זה לא יקרה. ואם בא לכם אסון, בכלכלי, בפרנסה, בילדים, באישה, אל תגיד, זה כי לא הלכנו בזמן לתור. יא חמור. יצא לי חרוז, לא משנה. לא, תגיד, זה בא לי המכה כי הוצאתי לשון הרע. אני אומר לך, אנחנו בני תורה, אנחנו מאמינים שאין הרעה מגיעה בלי שהוצאת הרעה ממך. אם הגיע לך רעה, זה כי הוצאת הרעה. איך כתוב? עושה שמיים? והארץ. ממה יש גשם?
מעננים. עננים מגיעים מאיפה? שהמים מתאדים. זאת אומרת, מה שיורד מלמעלה מגיע מאיפה? מלמטה. מה שתראה לבוראך, זה מה שהוא יראה בחזרה עליך. שאל תקרא שמיים אלא שם מים. יש מים למטה, יש גם מים למעלה. זאת אומרת, מה שאתה מראה פה למטה, אתה מעלה למעלה, ובעקבות מה שהראית פה למטה ועלה למעלה, זה מה שירד בחזרה עליך למטה מלמעלה. שהיום אנחנו בדור של הרבה צרות שיורדות משמיים, זה כי מה שעלינו לשמיים, זה צרות פה בינינו, שאין כבוד בינינו, אין אהבה בינינו, אין לשון טובה בינינו, אין עין טובה בינינו, יש קינה, תחרות, לשון הרע, עין רע. אנחנו מעלים את כל הרע הזה, מרים אותו לשמיים, והקדוש ברוך הוא אומר, מה שתראו לי, אני אראה לכם. כי אין העולם ברבי נחמן, אלא נראה העולם, ופני העולם כמראה. מה שתראה לה, היא תראה לך בחזרה. אתה מראה למראה חיוך, מה תקבל רבנו? חיוך. אתה מראה למראה שש, היא תראה לך פעמיים שלוש, שש. אין דבר כזה מראה שאתה מראה לארבע, עושה לך חמש. לא, זה מראה מונדסת. אתה, מה שאתה מראה יראו לך. האמונה היהודית צריכה להיות, אל הדאוף שלי. האמונה היהודית צריכה להיות, אם משהו קורה לי רע, זה כי עשיתי למישהו רע. לידור חיים שלי. אם משהו קורה אצלי רע, זה כי למישהו עשיתי רע. בין בכוונה, בין בלא כוונה. זאת אומרת, האמונה היהודית לא צריכה להיות, זה מקרה. לא. זה משהו קרה שאני עשיתי, זה משהו שאני פגמתי, ובעקבות משהו שאני עשיתי ופגמתי, זה אסון שקרה לי. אין מקרה, אין מי השם, אין וואי, לא שמתי לב, אין. השם מחזיר לך רעה, כי אתה עשית רעה. את זה אני רוצה שתזכרו אחרי השיעור הזה. ואין רעה בעולם יורדת יותר ממה שאתה מעלה לשמיים, שאתה מדבר פה למטה, לשון הרע. קהל קדוש אשדוד, לכן אומרים רבותינו, לשון הרע הוא חטא. למה הוא חטא? והוא חטא גדול מאוד, כי הוא עושה רעה גדולה לחברו. שהוא מביא איש רחו בעיני העם בשער ההפסדים. ואין רוח לבעל הלשון. ובוודאי הרגיל בלשון הרע פורק עול שמיים מעליו. כי הוא חוטא בלי הנאה, והוא רע יותר מגנב ונואף. למה? כי הוא, מה הוא עושה? הוא חוטא בלי הנאה. הוא דיבר לשון הרע, אין לו הנאה מזה. נואף, שנואף, יש לו הנאה. כן? יש לו אישה טובה בבית, יש לו אישה זהב בבית, אבל הוא מנובל, מסתכל בחוץ. לא מספיק לו מה יש לו בבית. דו לכם, זה אנשים שבסוף מאבדים את האישה הכי טובה בחיים. יש לו אישה זהב, הוא לא מעריך אותה. הוא מסתכל בחוץ, העיניים שלו הוא כמו הקדוש, הוא חושב שהוא הקדוש ברוך הוא. עיני השם הוא משוטט בכל הארץ בן פורת יוסף. הוא חושב שהוא השם יתברך. הוא יכול להסתכל על כל מה שזז. הוא אומר לך, גם יש לי עיניים, השם נתן לי, כדי לראות, כדי... בסוף הוא מגיע לניאוף. ובניאוף הוא נהנה. אבל בסוף הוא מתענה. אין מנאף שנשאר נהנה. אלא כל מנאף לסוף מתענה. אין לך אישת דמה. למה? תראו מה אומר אורחות צדיקים. אומר... מי שחוטא בלשון הרע, הוא חוטא בלי הנאה. לפחות המנאף נהנה. הגנב נשאר לו סכום בכיס. הוא... נכון הוא גנב, אבל הוא נהנה. מה הוא נהנה? יש לו את המאלף שהוא פרץ לבית. אני יודע מה, הוא גנב איזה, מאיזה חנות אייפון, אז הוא נהנה מהאייפון, בחינם. הוא גונב, הוא נהנה. הנואף נהנה. אבל בא לשון הרע, לא נהנה. ממה נהנית? איזה הנאה יש לך מזה? אומר, והוא רע יותר מגנב ונואף, שהם רודפים אחר הנאתם, ואין פריקת עול כמו לשון הרע, שהיא גרועה מכל החטאים בעולם. לא רק שאתה לא נהנה, אתה מענה אחרים, ואתה בסוף תתענה בעצמך. אשדוד, אהובים שלי, אני כל כך שמח שזכיתי לדרוש את השיעור הזה פה אצלכם. באמת. באמת, אתם יודעים, אני אומר את זה קבל עם ועדה בלי להתבייש. אנחנו בעולם רע מאוד. זה לא עולם רע. אני תמיד אומר את זה בכוונה כדי לתקן את עצמי. כי כולם אומרים, איזה עולם רע נהיינו. איזה עולם רע הפכנו. נכון, זה לא עולם רע, אבל. נהיינו אנשים רעים שהפכו את העולם לרע. העולם לא רע. האנשים פה רעים. האנשים פה נופלים בנפילות
שהורסות לאחרים את החיים. ובשביל זה לפחות באתי כאן היום. ובשביל זה אני רוצה באמת להגיד לכם קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה שזכיתי שהייתם בשיעור שלי. לראות ככה את אשדוד פה, ככה קהל בהמוניו, זה משמח מאוד מאוד את ליבי. אני רוצה ככה במעמד זה להודות לפנחס דגן, נכון? אני רוצה להגיד לך תודה בשם כולם פה, שהזמנת אותי, שהכנסתם אותי למקום הקדוש הזה, פה באשדוד, ששמעתם את השיעור שלי, שסבלתם אותי 45 דקות, ששמעתם את הצעקות שלי, אבל קיבלתם אותם באהבה. שמעתם את המילים הקשות שלי, אבל עיננתם בראש כן, כי הבנתם שזה מתוך דם ליבי, שכואב לי מה שעושים לאנשים בחוץ. אני יודע מה זה לשון הרע. אני יודע מה זה הוצאת דיבה והכפשה. אני יודע מה זה הוצאת שם רע. אנשים כדי לראות אותי לא דורש יותר, מה הם לא אמרו עליי ואומרים עליי? דברים שאני כבר צוחק מהם. דברים שאני אפילו לא בגרם הקרוב אליהם, אז אני לא מתעצבן, אני מחייך מהם. אבל כשזה מגיע לאנשים מסוימים ששואלים אותי, מה זה נכון? אני אומר לו, חס ושלום אחי, מה פתאום? מה? אני מחייך, אני אומר לו, חס ושלום, מה? נכנס רק לא טוב, אני אומר, ואם הוא לא היה מכיר אותי? ואם לא היה לו את הגישה אליי? הוא היה כן מאמין. הוא היה גומר אותי. הוא היה מוחק אותי. היה מפסיק לשמוע אותי. הוא גם היה הולך לחלך עליי. כמה לשון הרע גומר אנשים. גומר להם את החיים על כלום. אתמול עמדתי עם כל החבר'ה שלי, אמרתי להם, אם ראיתם בי פעם אחד משהו רע, תגידו לי. באמת. אם ראיתם בי משהו שהוא לא ישר, תגידו לי, אני אתקן את זה. אמרתי להם, אם פעם אחד ראיתם שחס שלום, הבנתם אותי, אותי לא נכון, תגידו לי, אני מבטיח, אני אתקן את זה. אני בן אדם, אני יכול אולי להגיד מילה שלא שמתי לב. תגידו לי. תגידו לי. אל תתנו לי להישאר בחוסר הבנה מולכם, או שבאי הבנה איתכם, או שאמרתי משהו ולא שמתי לב, תתקנו אותי, אני גם בן אדם. כי בחיים שלי לא אני תמיד אומר את זה, לא לקחתי מה שלא שייך לי ולא הסתכלתי על מה שלא שלי. אז תבוא תגיד לי, תגיד לי אם ראית, הבנת, שמעת. אל תסיק מסקנה, כי כמו שאתה מסיק מסקנה, או שאתה טועה ומטה אחרים, איתו גם לגביך ולגבי הילדים שלך. אל תיפול בזה. כי מה שאתה עושה היום, אתה תראה בחזרה מחר. אני כל יום מחדש נזהר בזה. מלמד את עצמי להיזהר בזה. ואני באתי ללמד פה אתכם, ואותי ביחד, שכולנו ביחד נזהר בזה. כי לשון הרע זה חטא גדול. הוצאת שם רע לאדם, מוציא שם רע זה חטא ענק. עד כדי שילדים שלא חתום מעולם נבלעים באדמה. כשאתה שואל, למה ילד בן 4 חולה בסרטן? למה בן 3 נקבר באדמה? זה כי יש מישהו מסביב שדיבר לשון הרע, הוציא שם רע על בן אדם. ועל דבר כזה, לא רק קורח, עדתו, כל הסביבה שלו נקברת. אני הולך לבתי אבלים, אני רואה איך הורים קוברים ילדים, איך סבא וסבתא בוכים על ילדים קבורים. אני לא רוצה שזה יקרה. לא אצלי, לא אצלכם, עם אחד אנחנו. איש אחד בלב אחד באמת, לא אמרה שטותית ושטחית, באמת אמיתי. אז כדי שנבקר אחד את השני בשמחות ובאירועים ובימים שמחים בלבד בחיים, אז אני מבקש מכם, קחו את השיעור הזה לחיים, כדי שלא נבקר אחד את השני בסוכות אבלים, בסדר? אשדוד, מקווה שהתחזקנו בשיעור הזה. מקווה שאילן, תן להם ככה תמונה יפה ככה, אילן. תתת להם, תראה איזה יפים הם השתבח שלנו להם. התחזקנו? קהל קדוש, שלושה דברים לפני שאני יוצא. קודם כל, פנחס אהוב שלי, תודה. השם יברך אותך. והזכות שזיכית אותי ואת עם ישראל לראות את השיעור הזה, תעמוד לך לעולמי עד. תהיה תקנה לכל לשון הרע של כולנו פה. בפרט, על אחת כמה וכמה שלך בעולם הזה, בגלגול הזה או גלגול קודם, אם פגמת בזה. זה תיקון גדול לכולנו שנפלנו בזה. אין אדם יכול להימנע מזה. אבל אחרי השיעור הזה נימנע מזה ביותר, נזהר בזה ביותר. אומר חפץ חיים, אם פעם אחד אחרי הספר שלי, היה אדם שרצה להגיד ושתק, היה שווה לכתוב את הספר. הלוואי שזה יהיה השיעור הזה גם היום. שהלוואי אם נרצה להגיד משהו, נשתוק או נגן ולא נתקוף ונהרוס. הלוואי. אז אני רוצה להגיד לך תודה בשם כולנו, מגיע לך תודה בשם כולנו.
קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאשדוד או לכל מקום שצופה בבית, בכל בית, בכל בית כנסת, בכל עיר, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני אחזור על המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. קהל קדוש, דבר אחד אחרון, יש לנו שיעורים הרבה באשדוד ברוך השם, כמעט פעם בשבוע, פעם בשבועיים. מי שרוצה לדעת איפה אני אהיה באשדוד, תאריכים, כתובות, ימים, אני אתן לו מספר עכשיו, ישלח הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, בכל מקום שאתם נמצאים בארץ, וברדיו של 10 קילומטר, יום לפני או באותו יום, ישלחו לכם עדכון שאנחנו באים לעיר שלכם. אז אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, רק שמרו בזיכרון וישלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר ויצרפו אתכם. המספר להצטרפות 050-63-222-63. תודה רבה לכם, אשדוד. אני מודה לכם, היה לי שיעור תענוג איתכם. כן ירבו שיעורים כאלה, ומוסר, שנהיה יותר ערכיים, מוסריים, עם דרך ארץ, בעלי מידות טובות, שנעשה הארת פנים בחיים. לשם כך נבראנו ונוצרנו. לפני הכל להיות בני אדם, שנזכה להיות כאלה. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך באנו תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.